תפסיקו להתעסק בשטויות. אתם רוצים ללמוד איך להגדיל את הביקוש לנכס שלכם, אתם צריכים איש מקצוע. היצע וביקוש, דקה ותבינו. היצע וביקוש הוא מודל המורכב משני מדדים שיש בהם אינטראקציה, והוא הגורם המכריע לכל מחיר של מוצר או שירות. לדוגמה, המוצר הזה היה עולה 1.5 שקל, היום בגלל הביקוש הרב עולה 15 שקל. ומה יקרה אם המוצר הזה יהיה המון היצע? המחיר שלו ירד חזרה. ניקח את זה לעולם הנדל"ן. אם על דירה אחת יש מספר גדול של קונים, מה יקרה למחיר? בשביל להגדיל את הביקוש להיצע, צריך לדעת לעשות מה שצריך. ולכן פונים לאיש מקצוע, סוכן נדל"ן. בקיצור, תפסיקו להתעסק עם שטויות. תתקשרו ל-056-307-3256 או ל-054-626-8088 ונקבע פגישת ייעוץ ללא עלות. וגם סקר שווי שוק. המודל המורכב משני מדדים. מצרפתי.